טוב ערב טוב אני אשתדל להיות תמציתי כי אנחנו די הרבה דוברים בזמן קצר קודם כל לגבי היועץ המשפטי לממשלה מדובר באחד המוסדות הציבוריים הכי חזקים במדינת ישראל ואסור להיות נאיבי לגבי העוצמות הפוליטיות של המוסד הזה פרסמתי עליו בעבר שתי מונוגרפיות שני ספרים הסמכויות הסטטוטוריות של היועץ המשפטי לממשלה מצויות בכ-165 חוקים לא ספרתי לקראת הדיון mm -hmm. היום אבל בזמנו כשכתבתי את אחת המונוגרפיות זה מוסד רב פוארות רב ענפים רב סמכויות אגב 165 חוקים שמגדירים את כוחותיו הסטטוטוריים אבל אין לו חוק יסוד דוקו שלעומת רשויות שלטון אחרות רשות שופטת, מבצעת, מחוקקת, הצבא, מבקר המדינה, אולי המוסד המקביל לו זה מוסד ביקורת המדינה, אין חוק יסוד לגבי מוסד היועץ המשפטי לממשלה. אני לא חסיד אגב גדול למשל של חוקה או חוקי יסוד כתכלית הכל אבל העובדה שאין חוק יסוד לגבי מוסד היועץ המשפטי לממשלה והעובדה שאסור לשכוח היועמ"ש הוא דמות פוליטית הוא לא רק ראש וראשון במערכת המשפט הציבורי אה, כמשפטן אבל הוא גם עובר תהליך בחירה פוליטי לכל דבר אמנם בעקבות דוח ועדת שמגר אגב אני אה, הופעתי בפני ועדת שמגר כיוון שאני חסיד של פיצול מוסדי בין התביעה הכללית לבין היועץ המשפטי לממשלה אני אגע בכך דקותיים בהמשך אחרי ועדת שמגר יש אמנם ועדת איתור אבל התהליך בחירה של היועמ"ש הוא תהליך פוליטי כלומר מדובר בסופו של דבר מחד גיסא באחד ה... מוסדות המשפטיים החזקים ביותר מכוח פסיקת בג"ץ, אני מניח שהתייחסתם לכך בפאנלים קודמים, בג"ץ הרי פוסק שהיועץ המשפטי לממשלה הוא ראש וראשון כפוף לביקורת שיפוטית של בג"ץ, בג"ץ מאוד מבנה בפסיקות את ה... בחירות של מוסד היועץ המשפטי לממשלה, בעת ובעונה אחת זה גם כאמור מוסד פוליטי ללא פיצול ואני אגיע לזה בהמשך בין היועץ המשפטי לממשלה שהוא באותה נשימה גם דמות פוליטית לבין מערכת התביעה הכללית כלומר מדובר בעצם על דמות מאוד הגמונית בשדה המשפטי כמו שאני אגיע בהמשך עוד פעם מאוד מאוד בקליפת אגוז אני בעד רפורמות אבל אני לא בעד לשפוך את המים עם התינוק אני בעד לעשות רפורמות אבל בשים לב לקונטקסט הכללי ובקונטקסט הכללי אני אסיים את הדברים. עכשיו ספציפית לגבי נושא הפאנל אני רוצה להבחין בין שני תרחישי מדיניות ציבורית ובתוכם להתייחס לאיזושהי אה, פלורליזם של הרמנויטיקה משפטית של פרשנות משפטית. אז התרחיש הראשון הוא, הוא התרחיש בעצם של הסטטוס קוו הקיים שהוא למגינת ליבי אני חייב לומר שכבר ב-1997 פרסמתי עם עוד קולגה, דוד נחמיאס, נייר עמדה מפורט, מעין ספרון, שבו הסברתי למה יש לה... לפצל את מוסד היועמ"ש ממוסד התביעה הכללית, זה היה עוד הרבה לפני שהנושא הזה אומץ על ידי uh, חוגים פוליטיים. Um, המצב הראשון הוא המצב שבעצם ועדת שמגר והוועדה היותר חשובה, אגב שגם כמעט לא מוכרת, דוח ועדת אגרנט מ-1962, שהוא בעצם הבסיס החוקתי לעיצוב מוסד היועץ המשפטי כפי שאנחנו מכירים אותו היום, וועדת שמגר הוסיפה על, על הקביעות היסודיות של ועדת אגרנט מ-1962. במצב הקיים היום שאין פיצול ובעצם מעמד היועץ המשפטי לממשלה הוא מאוד מאוד הגמוני, כאן אני חושב שצריך להבחין בספקטרום של הרמנויטיקה משפטית, בספקטרום של פרשנויות משפטיות, בפן אחד, ואני עושה את זה כאמור די בקליפת אגוז, בפן אחד, יש מצבים ש... שנכנה אותם לצורך העניין דגל שחור של אי חוקיות. כן, כשיש מצבים של דגל שחור של אי חוקיות. אז uh, אריאל קודם הכריז מכרז... Ấy, הזכיר דיני מכרזים, ברור על פניהם של דברים שיש לנו מצב של תפירת מכרז או שוחד. אז כאן אין סיבה להניח שעמדת היועץ המשפטי לממשלה לא תהיה הגמונית. כן? אני לא בעד זה שאולי היועץ המשפטי של הרשות המקומית שחייב לראש הרשות המקומית משהו יגיד אחרת ודעתו תתקבל. אני חושב שצריך קצת נאיביות פוליטית כדי לחשוב שככה המערכת יכולה באמת לעבוד. אז אלו מצבים שהייתי מכנה אותם בקליפת אגוז אי חוקיות בעליל או דגל שחור של אי חוקיות. כן ראו שפלוני קיבל מעטפות כסף מאלמוני ואני כרגע לא רומז על פרשת אולמרט, שם זה היה יותר סבוך, ולצורך הפשטנות של העניין ברור שהיה כאן שוחד. אז היה שוחד, וזאת תהיה העמדה, ויוגש כתב אישום, ובסדר גמור, וככה זה צריך להיות. אבל יש הרבה מאוד מצבים משפטיים שבהם גם נוגע נייר העמדה של אביעד שהם מצבים למשל של מה שמשפטנים של משפט וחברה כמוני מכנים between the shadows of law, כן? בין הצללים של המשפט שבאופן טבעי כל אחד מאיתנו שעבד כעורך דין זה חלק מהעבודה של עורך דין. אתה חושב ככה ורעך חושב אחרת אין כאן מצבים ברורים של אי חוקיות בעליל כאן אני חושב שאין סיבה לשמור מכל משמר על ההגמוניה של היועמ"ש, וכאן בהחלט הייתי נותן פלורליזציה של עמדות פוליטיות, גם מחוץ למתווה שהיועץ המשפטי לממשלה אה, אה, מכתיב אותו. לגבי נוהגים מינהליים, אה, כן, בשאלות שנשאלנו, אני לא מאלו שחושב שאי אפשר לשנות נוהג מינהלי. אז אם למשל יש נוהג מינהלי של הדרת נשים, או של אפליה על בסיס אתני, כן? סלקציה במועדוני לילה. תתפלאו עוד כמה זה רווח. אני לא רואה כאן סיבה להיבהל מביטולו של נוהג מנהלי, רק בטענה שזה הגיע מלמעלה מהיועץ המשפטי לממשלה. מה עוד שהיום זה גם, יש כבר איסור סטטוטורי על, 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 על הדרות מהסוג הזה. אבל יש הרבה מאוד מצבים, עוד פעם, שבהם יש פרשנויות שבה הפרשנות של היועץ המשפטי לממשלה טובה כמו פרשנות של עורך דין פרטי, או עורך דין שאיננו פרטי אבל פרשנותו שונה, וכאן אני חושב שאין שום סיבה לא לברך על פלורליזם של פרשנות משפטית, וגם אין סיבה לא לברך על פלורליזם מוסדי. ואני ברשותכן לפני שאני אעבור לתרחיש השני אעשה אנלוגיה מהירה לתחום אחר של ייעוץ בנושאי ביטחון לאומי. כן? תראו אחת הבעיות למשל בעתירות לבג"ץ של מעלים טעונים של זכויות אדם מול רשויות הביטחון אחת הבעיות היא שהמעריך הלאומי היחיד בארץ של ביטחון לאומי זה בעצם אמ"ן ועוד כמה גופים אחרים שאיכשהו קשורים לממסד הצבאי אין כמעט, לא שומעים קולות של מוסדות פרטיים, זה להבדיל מאוד מהמתווה בארצות הברית, שאומרים משהו אחר ממה שלמשל אומר הצבא לגבי צורכי ביטחון לאומי. אותו דבר לגבי השדה המשפטי. אין סיבה לשמור מכל משמר על המונופוליזציה של היועץ המשפטי לממשלה באותם מצבים שאין על פניהם של דברים אי חוקיות בעליל. זה תרחיש אחד. התרחיש השני שגם בו יכולה להיות ספקטרום של הרמנואיטיקה של פרשנות משפטית זה מצב של פיצול מוסדי וכרגע אני מדבר על הפיצול בין היועמ"ש לבין התביעה הכללית ואני כאמור כתבתי על כך אני חסיד גדול של אותו פיצול מוסדי אגב ישראל היא באמת פחות או יותר המדינה היחידה בעולם אפילו בארצות הברית המצב הוא שונה שבו ממש אין פיצול יש פיצול פונקציונלי בתוך המערכת אבל אין בכלל אה, פיצול מוסדי בוא נניח לצורך העניין שהתרחיש הוא תרחיש של פיצול מוסדי בין היועמ"ש לבין התביעה הכללית כאן הייתי כבר אה, מגלה עמדה מעט שונה אני לא חושב אגב שהתרחיש הזה כרגע הוא בהכרח מאוד ריאלי אבל כאן אני הייתי אומר כאן צריך לצמצם מצבים שבהם היועץ המשפטי לממשלה הוא לא האגמון, כלומר שהוא לא, כדברי בג"ץ, ראש וראשון למערכת השירות הציבורי, והסיבה היא שאני כן חושב שחשוב שהיועץ המשפטי לממשלה ייהנה ממעמד מיוחד במערכת המשפט הציבורי. כי אני כן חושב שיש בארץ ממדים מאוד מדאיגים של פיצול פוליטי ופיצול מפלגתי. אני כן חושב שיש כאן בעיה קשה של שחיתות פוליטית, שהיא אולי קשה ברשויות המקומיות מסיבות שזה לא המטרה היום לדון בהם מאשר בממשל הכללי, ואני חושב שכדי להיאבק בשחיתות פוליטית צריך בית משפט עליון חזק עם עצמאות שיפוטית חזקה, כן ושיהיה אקטיביסט כמו בפרשת ראשי הערים, כן, בדעת הרוב שכתבה המשנה אז לנשיא מרים בן פורת, ואני רוצה גם יועץ משפטי שאם לוקחים ממנו את התביעה הכללית כן ישמור על כוח מסוים. כי <כן> <כן> אני לא הייתי רוצה להיות במצב שבו גם לוקחים מהיועץ המשפטי לממשלה, שהוא דמות פוליטית בסופו של יום, את התביעה הכללית, וגם מחלישים את יכולותיו לייעץ משפטית. ולכן אני חושב שכאשר אנחנו, ואני כמעט מסיים, כאשר אנחנו דנים בשאלה מהו דפוס ההרמנויטיקה הפלורליסטית שיש להכיל, ואני בעד להכיל יותר פלורליזם בפרשנויות המשפטיות בשירות הציבורי, צריך לשאול על איזה מצב של מדיניות ציבורית אתה מדבר. הרי משפט הוא מרכיב במדיניות ציבורית. האם אתה מדבר על הסטטוס קוו הקיים? ואז כן אני חושב שצריך לפרק חלק מההגמוניה של הייעוץ המשפטי ברמה הלאומית או האם אתה מדבר על פיצול בין התביעה הכללית לבין היועץ המשפטי לממשלה ואז כן הייתי רוצה לשמור על כוחו של היועץ המשפטי לממשלה כל זאת כמובן בהינתן לקונטקסט הפוליטי הקיים כי צריך להודות שאנחנו בקונטקסט פוליטי שמאוד מאתגר את רשויות המשפט הישראליות ולכן יש להכיל רפורמה אבל צריך מאוד מאוד להיזהר לא לשפוך את המים יחד עם התינוק כי בהחלט שלטון החוק הישראלי נמצא באתגרים מאוד קשים ואסור להתעלם גם מאלה. תודה רבה